בנדה מגנטיק, היבואן הרשמי של DJI בישראל. ברוכים הבאים לפלייסייף. שלום חברים, ניתאי מפלייסייף. היום אני רוצה לדבר איתכם על המשך האפליקציה של DJI GO 4 עם רחפן הספארק. אז אנחנו ניכנס עכשיו לערכים של המצלמה. אתם רואים מתחת לכפתור הצילום באפליקציה מצד ימין יש בר שאני לוחץ עליו ונפתחים לי אופציות. יש לי אפשרות לעבור בין אוטומט לידני מבחינת הערכים של המצלמה. אני יכול לשחק עם השאטר, לשחק עם ה-ISO. יש סרטון שהסברתי בדיוק איך לעבוד עם זה בצורה נכונה, ואני גם ארצה לעשות סרטון צילומי לילה, להסביר איך אפשר לצלם בלילה שיצאו לנו תמונות יותר טובות וגם סרטוני וידאו יותר טובים. אנחנו נלחץ על האייקון של המצלמה. יש לי פה אפשרות לשחק עם ההגדרות של הצילום, מצלם לי תמונה אחת, כמה תמונות או תמונה בכל כמה שניות. אפשר לעבור ולהתנסות בזה. בפינה הימנית יש לי את ההיסטוגרם, אני לוחץ על זה. פה הוא מראה לי בעצם את בפינה הימנית של ההיסטוגרם, אם אתם שמים לב אני מזיז את זה עכשיו, זה החלקים הבהירים בתמונה, והחלקים הקיים בתמונה זה בצד ימין. אני אכנס בכוונה לשחק עם זה בצורה ידנית, אני אעבור לסגור את השאטר, אתם תראו שכל הקיים פונים לצד ימין, וככל שאני אעביר את זה, פה זה ממש שרוף אז לא יראו את זה, וככל שאני מעביר את זה פה, אתם תראו את הערכים. רצו שהערכים לא ירדו למטה מדי ולא יעלו למעלה, שישארו איפשהו באמצע. ככה אתם רואים לפי התמונה עצמה שבעצם היא לא שרופה, אבל על זה אני אדבר ויראה לכם איך אפשר להשתמש בזה בסרטון הבא. עכשיו יש לי אפשרות עוד לעבור למצב, קודם כל יש לי את הדיספליי קמרה OSD, On Screen Display, אני לוחץ על זה ואתם יכולים לראות שכל הערכים של המצלמה שלי מופיעים למעלה, שאני על 100 ISO, שאטר 6.25, אקספוז'ר ואליו 1.3, התיקון איזון לובן שלי הוא אוטומטי, אני מצלם תמונות JPEG והכמות מגאבייט שאני יכול לצלם הוא 2379. יש לי אפשרות בווייט בלנס לשחק בצורה ידנית, שהקלווין עולה ל-10,000 אז הוא יותר מראה צבעים חומים יותר, וככל שאני אוריד את זה הוא יראה את הלבן בצורה כחולה. זה צריך לשחק באור יום, וכמובן לדאוג שאנחנו תמיד נסתכל על משהו לבן, הוא לא יהיה לא חום ולא כחול. לכן צריך לבדוק את זה. האוטומט עושה את זה בצורה די טובה, כן? אבל רצוי תמיד, אם אתם נמצאים באור יום, שמש חזקה, עדיף להשאיר את זה בצורה כזאת שהוא לא ישתנה תוך כדי, אם אתם לא רוצים שהווידאו יארס לכם. רק תדעו שיש לכם את האופציות האלה, יש לכם פלורסנט, יום מעונן לצלם את זה, וככה המצלמה מתקנת באופן אוטומטי לפי הערכים של של האור שנמצאים בחוץ. נחזיר את זה לאוטומט, ויש לנו את הגריד, אם אנחנו נרצה לתחום את המסך שלנו, את האובייקטים שאנחנו מצלמים עליהם, אז זה יופיע עלינו על המסך עצמו. נמצא בזה, יש עוד אפשרות לפרמט את הכרטיס זיכרון, או לעשות ריסט לכל הערכים של המצלמה עצמה, אם קיבלנו את זה באופן ידני. ברגע שאני עובר למצב וידאו, יש לי את אותם אפשרויות שהופיעו לי בתמונה. ברגע שאני אלחץ על הוידאו, אין לי אפשרות לשחק עם הערכים, לא FPS, לא כלום, ברחפן הספר. אני אעבור לפה, וגם יש לי אפשרות בוידאו לשחק עם ה-ISO ועם השאטר. זה לגבי המצלמה עצמה. אם אני ארצה למשל לצלם וידאו כרגע, אני אלחץ על הוידאו, אתם תראו שהזמן רץ לי, כמה זמן אני מצלם כרגע, ולמעלה יותר יש ספירה לאחור, טיימר, שמראה לי כמה נשאר לי בכרטיס לזיכרון עוד לצלם, שאני על Full HD ב-1080p על 30fps, ה-white balance שלי אוטומטי וכן הלאה. אני יכול להפסיק את זה ואני יכול לעבור למצב של תמונה, לצלם תמונה, ואם אני ארצה לצפות בזה אני לוחץ play וזה התמונה שצילמתי, ואם אני ארצה ללחוץ play
זה הווידאו שצילמתי. ברגע שאני ארצה להוריד את זה למכשיר שלי, יש לי אפשרות בפינה השמאלית התחתונה לעשות דאונלואוד, והוא יוריד לי את הקובץ ישר על התיקייה באייפד שלי. אני סוגר את זה, יוצא החוצה. ויש לי את האייקון של המפה. כרגע, בגלל שאני לא מחובר לרשת אלחוטית, אני לא אוכל לראות את המפה, אבל על זה אני אראה לכם גם בהטסות חוץ, שתוכלו לראות ולהבין איך להשתמש במפה בצורה טובה יותר. נלחץ על האייקון של השלט, וזה כל המצבי טיסה המתקדמים. על רובם עשיתי סרטון, הדרכה ספציפי רק למצבי הטיסה, וזה לא משנה אם זה ברחפן הספארק, או רחפן המאביק פרו, או הפנטום 4, יש את המצבים האלה. אתם תוכלו להיכנס. הג'סטר מוד אפשר להסתכל עליו בסרטון קרוב שאני הולך להוציא, ספציפי למחוות היד, אבל כל שאר המחוות האלה של הטאפ פלייט, טרייפוד, אקטיב טרק, קוויק שוט, כבר עשיתי על זה סרטונים, אז אם אתם רוצים אני אשאר לכם קישור בתגובות ותוכלו לראות אותם. יש לי אייקון למעלה שאני יכול ללחוץ עליו, החץ הזה שמופנה כלפי מעלה. ברגע שאני אעשה סלייד to take off, ברגע שאני אעביר את זה עד הסוף, אני לא רוצה לעשות את זה כרגע, הרחפן ימריא לגובה של 1.20 מטר, וככה אני לא אצטרך לכנס את שתי הסטיקים פנימה על מנת להמריא. אני פחות ממליץ על האופציה הזאת, בגלל שאני רוצה שליטה מלאה גם בהמראה וגם בנחיתה, שחלילה לא יקרה איזה מצב שמישהו ירוץ אל הרחפן באמצע ההמראה ולא יהיה לי אפשרות להזיז אותו או לשלוט עליו. אז רצוי מאוד שאתם עושים את זה, לעשות את זה בצורה ידנית ולא אוטומטית. אני אעבור עכשיו להראות לכם קצת איך אפשר להשתמש בסוגי הטסה ולהבין אותם יותר דרך האקדמיה, ששם יש סימולטור. אז אם לא שמתי לב, אני לוחץ בפינה הימנית, יש לי שלוש קווים למעלה, ויש לי אקדמי, אני לוחץ על האקדמי, ואז יש לי פלייט סימולטור, אני לוחץ Enter, ומה שזה יעשה, אני אמתין כמה זמן, ואז מופיע לי בעצם מהרחפן שלי, שנייה, אני רק אזיז את זה טיפה ציטה. מה שהיא אמרה בעצם זה שנקודת הבית נקבעה, יש לי 10 לוויינים, אתם יכולים לראות את האייקון של הלוויינים למעלה בבר העליון, כתוב לי GPS מוד, אני יודע שאני יכול להטיס, וברגע שיהיה איזה קשל בין השלט לרחפן, הרחפן יחזור לנקודת ההמראה, ואנחנו עכשיו נעשה את ההדגמה הזו. אני מניע, מכנס את שני הסטיקים של השלט פנימה, ממריא, אני אעבור למצב ספורט כדי להטיס אותו מהר יותר. תדעו שבמצב ספורט החיישנים לא עובדים. וברגע נגיד שאני עכשיו לא רואה את הרחפן ואיבדתי נקודת, קשר עין איתו, אני לוחץ או על האייקון בצד שמאל באפליקציה עם האות H, אני עושה סלייד, ואז הוא מתחיל את החזרה הביתה שלו. הוא יעלה לגובה שאני תכנתי אותו מראש. אתם זוכרים שדיברתי, תלוי מה בדווי השטח, פה דווי השטח בסימולטור הוא די מישורי, אין משהו שיפריע לו. הוא יעלה ויתחיל את החזרה הביתה וינחת בנקודת הבית. אם אני רוצה לעצור את החזרה הביתה, אני יכול ללחוץ בשלט על לחצן הפאוז, אני עוצר את החזרה הביתה, ובעצם ככה אני חוזר לשלוט על הרחפן באופן ידני. שוב פעם, יש לי גם בשלט בפינה השמאלית העליונה שלו גם את האייקון H של לחיצה ארוכה, והוא גם יתחיל לחסות את החזרה הביתה. הוא מאוד קרוב לנקודת הבית, אז הוא כבר עושה רק נחיתה. שוב פעם, לחיצה ארוכה עליו, תבטל אותו, סליחה, לחיצה קצרה עליו, תבטל אותו. ותשימו לב, עכשיו במפה אתם רואים משולש בצבע אדום, וכל פעם שאני יטיס אותו, הוא יקליט שובל לבן אחריו, שזה בעצם המסלול שלי. אז במקום להחזיר אותו ולחוץ על חזרה הביתה, שעל זה אני פחות ממליץ, זה רק במקרה חירום ממש, אתם לא יכולים לעשות את זה דרך האפליקציה. תשימו לב שנקודת הבית מופיעה בסיכה בצבע כתום. אני אסובב את הרחפן במקום,
תשימו לב שאני מביא את הקודקוד שלו לכיוון נקודת הבית ומטיס קדימה. ואז הרחפן יחזור אליי ולא יהיה לי צורך בעצם להחזיר אותו במצב אוטומטי במקרה שאיבדתי איתו קשר עין. אנחנו לאט לאט מתחילים לראות את הרחפן, ואז אנחנו יכולים להנחית אותו לכיוון שלנו. זהו, זה בסך הכל לאפליקציה עצמה. אם יש לכם עוד שאלות ואתם רוצים לדעת עוד דברים שיכולים לעזור לכם, או אתם לא מבינים, אני אשמח לענות לכם. אני שם תמיד את הכרטיס ביקור שלי בתגובות, כולל קבוצת הפייסבוק של בנדה, שאיתם אני עושה את השיתוף פעולה, תמיד תוכלו לשאול שם שאלות, ואני אשמח לענות לכם, או אחד מאנשי המקצוע שם יעזרו לכם. תודה רבה, ואל תשכחו בבקשה להירשם לערוץ.